אני ורד קליין. אני גרה בירושלים, בת 30. במקצועי אני דיאטנית קלינית. עובדת בבית חולים פה בירושלים. אני הייתי רווקה ושתי אחיות שלי התחתנו לפניי. זה היה לי מאוד קשה. וכל הזמן הייתה בתוכי מין תירומת כזאת של זה לא פייר, למה? כל מיני שאלות כאלה שהיו בתוכי. הקושי הגדול הזה שחשבתי שאני מתחתנת ובסוף לא התחתנתי. יצאתי עם מישהו ובסוף הוא החליט שהוא לא מוכן לחתונה וזה היה לי מאוד קשה. ואז לפני 9 באב קיבלתי במייל חוברת של הרבנית ימים המזרחי. ובתוכה היה את הסיפור של מרתה בת בייטוס. זה סיפור על אישה בתקופת חורבן בית המקדש, שהייתה אישה מאוד עשירה, מאוד מכובדת. והרומאים שבו אותה, לקחו אותה בספינה לים, והיא ביקשה מבני ישראל שיפדו אותה. אז הם פדו אותה, אבל הרומאים השליחו אותה בלי הבגדים שלה. אז היא הגיעה לחוף והתחבאה ואמרה להם, תביאו לי משהו להתכסות בו. וניסו להביא לה איזשהו בגד, והים לקח אותו. ניסו להביא לה עוד איזשהו בגד, הים לקח גם אותו. בסוף היא אמרה, די, כנראה שזה העונש שלי, אני מקבלת עליי את הדין, אני מניחה לגבי שיקבל את חובו. היא קיבלה על עצמה את הדין, ואז הים פשוט הביא לה בגל גדול והביא לה את הבגדים שלה, המקוריים, בגדי המלכות שלה. אני מאוד התחברתי לסיפור הזה, באמת בקטע של קבלת הדין, בקטע של קבלת המציאות, בקטע של להבין שזאת המציאות ולא צריך להילחם, צריך לקבל את זה. ולשמוח בזה באיזשהו שלב. ברגע שקיבלתי את זה והפסקתי להילחם בזה והפסקתי את כל המחשבות השליליות, אז רק אז בעצם הרגשתי שאני מקבלת את זה ויודעת שככה זה בעצם הכי טוב. ואז נכנסה בשלווה כזאת. וברגע שאת נכנעת, את כאילו נותנת לקדוש ברוך הוא להוביל אותך, והוא לוקח אותך למקום שאת צריכה להגיע אליו. בכל סיפור שהוא אפשר למצוא נקודות השקה, כי זה דברים אוניברסליים. גם בשיעור עצמו, רבנית ימימה דיברה שהצער של האישה הוא אוניברסלי בעצם. ויש המון קשיים בחיים של האישה, והיא פרטה שם גם המון דברים. והיא אמרה כמה שזה בעצם רלוונטי לכל התקופות, לכל הנשים כמעט. זה לא משהו שהוא שייך רק לתקופה מסוימת או לאישה מסוימת. אני רוצה לקרוא מילים שמאוד דיברו אליי מתוך השיעור הזה. למדתי מתוך הצער, דווקא כשהכל כל כך חשוך, שיש להחזיק מעמד ואז האורות ידלקו ותגיע שמחה גדולה. זה לקח זמן, אבל היה שווה לחכות לזה. ובסוף התחתנתי, ברוך השם, ביום של שמחה מאוד מאוד גדולה, במוצאי שושן פורים. ישר מהשמחה של פורים, לשמחה של החתונה. וזהו, עברתי את התהליך שהייתי צריכה לעבור, למדתי מה שהייתי צריכה ללמוד. ברוך השם, המצב השתפר לטובה.